חזרנו, אנחנו בשמונה. בימים האחרונים אנחנו נותנים כאן במה למתמודדים החדשים בבחירות המקדימות של המפלגות, להציג את המשנה שלהן, את מרכולתם וחזונם. הפעם ראש בראש עורכת הדין בתיה כהנא דרור ויהודית שילת, ששואפות להיות חלק מסיעת הבית היהודי בכנסת שתיבחר ב-17 במרס, ועם הגדלת הכוח, הקהלים החדשים במפלגה וגם המנדטים, לפחות לפי הסקרים, מתרחבת גם קשת הדעות. שלום לשתיכן. שלום וברכה, ערב טוב. לפחות בהתחלה ניתן לכל אחת מכן להציג בתורה את תעודת הזהות שלה. נתחיל איתך, עורכת הדין בתיה כהנא דרור, מנכ"לית ארגון מבוי סתום, פעילה למען נשים מסורבות גט, וגם למען קירוב בין חילונים, חרדים ודתיים. מה עוד את רוצה שנדע עלייך? אני הרבה שנים בתחום של זכויות נשים. אני מאוד לאומית, מאוד חשובה לי הזהות הלאומית של מדינת ישראל, ולכן אני חושבת שחשוב לנו לחזק את הדמוקרטיה ואת הנושא של זכויות אדם, אזרח ונשים, ובאמת לייצר את הסינתזה הזאת ולהבין שדווקא הביטוי של הלאומיות בא לידי ביטוי בחירות שנותנים לאזרחים, כי אחרת כל הרעיון הזה של המדינה הוא רעיון לא רלוונטי אם מדכאים נשים. ולכן דווקא אם אנחנו רוצים מדינה יהודית חזקה, אנחנו צריכים לבוא ולפעול למען אוכלוסיות מדוכאות שלאו דווקא נשים. אני אקשה עלייך. עכשיו, המומחיות שלי... אני אקשה עלייך. א', כל מה שאמרת מקובל עליי, בגדול. ונשמע גם חלק מהג'אנט שמאל. אבל זאת אומרת, כאילו, בעצם ציפי לבני גם יכולה להגיד את הטקסט הזה. אני בכוונה מקשה עלייך. אני חושבת שכן, במידה מסוימת, אבל אם מדברים על דעות פוליטיות ועל דעות מדיניות, אז אני חושבת שאני הרבה יותר בצד הימני מבחינה פוליטית מאשר ציפי לבני. כן, אבל דווקא מבחינה מדינית, אם את מדברת, אם תרשי לי, אני אצטט אותך בראיון לגלי צה"ל, צה"ל בנסיבות מסוימות נצטרך לדון על החזרת שטחים. זאת האג'נדה הלאומית מדינית של מפלגת הבית היהודי, כי הם הציעו בתגובה להצהרה הזאת, הם הוציאו הודעה חריגה שבה הם מבקשים מתפקדי המפלגה לבחור בפריימריז במועמדים שמתאימים לדרכה האידיאולוגית של המפלגה, שזה לא את. אני חושבת שאני בהחלט בדרכה האידיאולוגית של המפלגה, ואם שאני הצהרתי על עצמי שאני פרגמטיסטית, אני בעד ארץ ישראל השלמה, אבל אני פרגמטיסטית, ואני חושבת שגם בתוכנית ההרגעה של בנט הוא פרגמטיסט. אם אני לא יכולה לרוץ בבית היהודי, מדינה פלסטינית לא בבית ספרנו. אבל אני לא דיברתי על מדינה פלסטינית, אני דיברתי על זה אני דיברתי על תפיסת עולם שהיא ארץ ישראל השלמה והיא לאומית, וזו באמת ציונות. איך ארץ ישראל השלמה מתיישבת עם החזרת שטחים? בנסיבות מסוימות. קודם כל, אני לא באתי לבית היהודי, מסיבות של מדיניות, ואני באמת זה לא האג'נדה שלי, ואני מתיישרת עם הקו של המפלגה מבחינה פוליטית. אני באתי באמת להכניס את האג'נדה החברתית ולהניף דגל של זכויות אדם וזכויות נשים, דבר שהוא מאוד חסר במפלגת הבית היהודי. היא מאוד גמגמה בכנסת האחרונה בענייני דת ומדינה, היא מאוד גמגמה בענייני זכויות, והיא באמת יצרה איזושהי דיכוטומיה ואיזושהי הבחנה, כאילו אם אתה שמאלני, אז אתה בוודאי בעד זכויות נשים וכו'. אם אתה ימני, אסור שתדגול בדבר הזה. זאת אומרת, יש פה איזשהו דבר שהוא לא נכון, הוא לא ראוי. עכשיו, אז ברור קודם כל שאני באתי. עכשיו, מבחינת האג'נדה הפוליטית שלי, אני אומרת ומצהירה כאן, קבל עם ועדה וכל מי שרואה אותנו, שאני בהחלט בעד האג'נדה והקו של מפלגת הבית היהודי, אחרת לא הייתי רואה בזה את הבית שלי. עם זאת, כן, אנחנו גם בנט בתוכנית ההרגעה שלו, כשהוא מדבר על סיפוח שטחי C והשארת שטחי וב, גם הוא פרגמטיסט. טוב, בוחרי הבית היהודי שדעו מה שהם צריכים לדעת. וכל מה שאמרתי, שהתפיסה הפרגמטית היא שהובילה את הציונות הדתית, והיא עדיין צריכה להוביל אותה, ולא תפיסה. הבחנתי את זה, וזה מאוד חשוב, מתפיסה משיחית. אנחנו עוד נמשיך לדון בזה, וגם בשלב הבא כמובן גם תתעמתו שתכן, אי אפשר למנוע את זה. יהודית שילת, את מייסדת, מנהלת פורום תקנה, שלום. שלום, ערב טוב. אז מה בוחרי הבית היהודי צריכים לדעת על פועלך? בוחרי הבית היהודי צריכים לדעת שאני עסוקה בזכויות נשים, בסוגיות של דת ומדינה ובסוגיות חינוך. יש פה הסכמה אדירה. מזה... תריחו לנו הכותרות, דיברו ריב ומדן. מזה 25 שנה, ולכן דווקא בדיוק בגלל זה מצאתי את עצמי בסיטואציה מביכה מבחינת האידיאולוגיה של הבית היהודי, כשבתיה התחילה לדבר עם רזי ברקאי בגלי צה"ל על התפיסות המדיניות שלה, והייתי רוצה לשאול אותך, בתיה, בהזדמנות הזאת, כשאת פרגמטיסטית, האם בסוגיות שאת עוסקת בהן, במבוי סתום, את גם מוכנה להיות פרגמטיסטית? את נכנסת לכנסת רק כדי להגיד שבנסיבות מסוימות אולי אנחנו נצטרך לוותר על חלק מהעקרונות
האמונות שלנו בקשר לזכויות נשים מסורבות ועגונות גט ומסורבות גט, אבל את לא תילחמי על העניין הזה עד הסוף. את נכנסת לכנסת עם אידיאולוגיה וסדר יום שבו את רוצה להפיק את המיטב והמרב מהמקום הזה כדי לקדם את האג'נדה שלך בתחום של מסורבות גט ועגונות, ובעניין הזה אני אשתף איתך פעולה עד כמה שהדבר הזה אפשרי בתוך המנעד של עולם הספקטרום הרחב של עולם התורה ועולם ההלכה. שאלה אם אתה יכול לדבר בקפיצה אחת עם הדעות המנוגדות שלכם המדיניות. אז אני מאוד הייתי רוצה לשמוע ממך שבאותה מידה את לא תהיי פרגמטיסטית בסוגיות של ארץ ישראל, ואת תהיי מוכנה להיאבק עליהן בכנסת, וכשתהיה איזושהי סיטואציה שהיא תהיה כנראה, אם היא תהיה, יכול להיות שהיא לא תהיה תלויה בנו, יכול להיות שלא אנחנו נוכל לבחור אותה, המון דברים קורים גם בלי היכולת שלנו לבחור, אז יקרו דברים שהם לא יעלו בקנה אחד עם העולם האידיאולוגי שלנו. אבל מראש להצהיר שאת נכנסת... של הטלוויזיה הישראלית. מראש את נכנסת בהצהרה שבתחום הזה את פרגמטיסטית, אני רוצה לדעת אם את גם פרגמטיסטית בתחום של מסורבות גט ועגונות. קודם כל, זאת הצהרה מאוד חשובה, כי באמת אני חושבת שמסתכלים על תולדות והתפתחות הסכסוך הערבי-ישראלי, מאז תחילתו של גוש אמונים, ואחר כך ובג"ץ אלון מורה, ואחר כך ההתנתקות, אנחנו רואים שבאמת המחנה הלאומי, הארגומנטים שלו הם בהחלט ביטחוניים, הם בהחלט פרגמטיים, אנחנו כבר לא מדברים על איזושהי משיחיות הזויה, יש עדיין קבוצה, רגע, בואי, יש קבוצה, אני רוצה לענות. יש קבוצה שעדיין מדברת בשם כיבוש הארץ, התנחלות וכו' וכו'. יש אולי קבוצה כזאת. אבל גם בנט, כשבא ומציע תוכנית, כל מי שמציע תוכנית מדינית לפתרון הסכסוך, הרי הוא פרגמטיסט. מה השאלה פה? עכשיו, אני לא באה ואומרת מלכתחילה נתפשר. ההפך, הגישה היא לחלוטין גישה של ארץ ישראל השלמה, ואני שוב חוזרת ואומרת, אני רוצה עכשיו דווקא להקשות עלייך. הרי אנחנו יודעים שיש מחלוקת הרי גם בתוך הבית היהודי יש את סיעת תקומה, ויש אחרים. סיעת תקומה היא הרבה יותר רדיקלית מהצד הימני. גם עכשיו יש ויכוח. אשר כהן נחשב לליברל, איילת שקד נחשבת לליברלי. הם לא נחשבים לליברלים בתחום הזה שאנחנו מדברים עליו. רגע. כרגע, לא בסוגיות של ארץ ישראל. לא כל שכן, זאת אומרת, כאילו, אז למה רק בתחום הזה אסור שתהיה שום מחלוקת? היא אומרת, רגע, אולי יום אחד, ביום שזה יקרה ויהיו נסיבות כאלה, אז אני לא ארצה להקים פה מדינה אחת יהודית ערבית, כמו שחלק מאנשי הליכוד והבית היהודי אומרים. אז למה שלא תהיה מחלוקת? גם בתוך הבית היהודי, על בסיס מאוד ציוני ומאוד לאומי. למה לא? הרי יש מחלוקות אחרות, אז למה רק בתחום הזה אסור שתהיה מחלוקת? אני רוצה לענות על השאלה, אני מבקשת לא להפריע לי. כן, בהחלט יש מקום למחלוקות, כשהן כולן חוסות תחת הכיפה הרחבה של האידיאולוגיה הציונית דתית. כשמדובר בסוגיות של דת ומדינה שיש לגביהן מחלוקות, כשמדובר בסוגיות חברתיות שיש לגביהן מחלוקות, עדיין המחלוקות קשורות בשאלה איזה גישה הלכתית, תורנית, איזה השראה תורנית אנחנו לוקחים לעמדה שלנו, אבל הכל חוסה תחת הכיפה הזאת. כשאנחנו מדברים על מחלוקות בעניין המדיני, אני חושבת שהבית היהודי עבר תהליך של זיקוק הרעיונות שלו, ועם הרעיונות האלה הוא בא עכשיו, וכשבנט מודיע מדינה פלסטינית לא בבית ספרנו, חלקי ארץ ישראל לא יינתנו למדינה לישראל, מה אנחנו אומרים לה? הרי יש פה בעיה דמוגרפית שאי אפשר להתעלם ממנה, ועל זה אני מניחה אבל בואי לא ניכנס לזה, באמת, בואו נאמר דבר כזה, בנט עצמו הציג תוכנית הרגעה, אם אתם מכירים את זה, ובתוכנית ההרגעה מדובר על סיפוח רק שטחי C. אני עומדת מאחורי הדבר הזה, נקודה, הנה אני מצהירה, אז על מה מדובר? אז את יכולה להמשיך ולומר שאולי גם בנט לא יכול לרוץ במפלגה הזאת, יכול להיות. אגב, יש כאלה טענות, יש כאלה טענות מצדדים מסוימים בתוך המפלגה. אני בטוחה. עכשיו, אני אומרת, יש פה חוסר הבנה בדמוקרטיה. תראו, אם הבית היהודי לא מסוגל, רוצה להיות מפלגת מרכז, ורוצה באמת להכיל ציבורים שלמים, ואני רוצה להתייחס פה לציבורים, ורוצה להתייחס לציבורים מסורתיים, לא מבחינה מדינית, מבחינה ציבורית, ובאמת רוצה לבוא ולהגיד, אני המפלגה שרוצה להוביל את מדינת ישראל פה, אז הוא חייב להניף דגלים נוספים, הוא חייב לדבר בפרגמטים. דגלים נוספים זה בסדר, אני איתך חושבת על השילוב של מישהו כמו ינון מגל, שהוא אני חושבת שזאת בחירה טובה מהרבה בחינות לבית היהודי. אבל גם הוא שייך אומרים כבר לאגף הקצת ליברלי. האגף הליברלי... סמים קלים. בבקשה, האגף הליברלי בתחום של תפיסות חברתיות,
חברתיות. סמים קלים כן. סוגיות חברתיות וסוגיות של דת ומדינה, יש להם מקום בתוך הבית היהודי, כי יש ציבורים רחבים כאלה, וההתגוששות תהיה בתוך הבית היהודי, כאשר הוא כולו חוסה תחת כיפה מסוימת שלחת את בתיה להתמודד בפריימריז של מרצ, את עדיין עומדת מאחורי... לא, אם בתיה אומרת שיש את ארץ ישראל השלמה, אז הבית היהודי ישב בממשלה שניהלה את השיחות עם ג'ון קרי, ואגב, העמדות ששם היו מצד ישראל, מצד ראש הממשלה, מצד הממשלה, שאת חושבת, היו אגב הרבה יותר יומיות מאשר הדברים שלנו. יש הבדל בין הצהרות מראש שהם הדגלים שלנו, לבין סוג מסוים של מילה אחרונה. לא, יש פה ביטוי לאיזה סוג של דיקטטורה מחשבתית, שאני לא חושבת שהבית היהודי... יכול להיות שזאת האידיאולוגיה של הבית היהודי. אז אני מקווה מאוד שלא. כל אחד מכם תהיה להזדמנות להוכיח את זה בהצלחה להשתכן בפריימריז הקרובים. תודה רבה. עכשיו אנחנו רוצים לפנות שוב לפרשן הפוליטי שלנו, נועם זיגמן, שנמצא